ב-19 באוקטובר, לפני 19 שנים, בשעה 19:00, נהרג ארז, בני בכורי, כשהוא בן 19 ו-11 חודשים. ארז יצא ביחד עם עוד 3 מפקודיו לפעילות מבצעית בכפר עין יברוד על יד עופרה. בהיתקלות עם מחבלים בתוך הכפר נהרגו ארז, רועי יעקב ואלעד פולק. חייל רביעי נפצע. ארז היה בן, אח, חבר ומפקד שהנחיל לפקודיו את ערכי הנתינה, עזרה, כבוד הדדי, ראיית האחר בגובה העיניים. והזכיר להם תמיד להיות בני אדם לפני הכל. מפקד, ילד עם פנים מוארות, עיניים כחולות כמו הים, וחיוך של מלאכים, שהלך בראש פקודיו לפעילות מבצעית בשומרון, ונפל עם 2 מהם בהיתקלות עם מחבלים צמאי דם. המילים היבשות נפל בפעילות מבצעית בהיתקלות עם האויב, והוא עוד לא בן 20, מהדהדות בראשי בכל רגע נתון בחיי. הערב אנו עורכים טקס זיכרון שנתי לילדים שהלכו ואינם. טקס תפקידו לייחד את היום הזה משאר הימים. אנו מקדשים את זכרם של הנופלים, מוכרים את הדרך והמורשת שהשאירו אחרי לכתם. בטקס התייחדות אנו מדברים על ילדים שהלכו ואינם. ילדים שבאחת הפכו לבוגרים, חיילים, קצינים ומפקדים. ילדים שנשארו צעירים, שטרם הספיקו להשלים את מכסת החיים המלאה שלהם, והלכו כשהעתיד עוד מונח לפניהם. שהרגישו חובה לתת ולתרום לצה"ל ולמדינה. ידעו שאין לנו ארץ אחרת. מה אומרים ביום הזה? מה אומרים על בחור בן 20 שנדם? על פניו הצוחקות שחייכו אליך לפני רגעים מעטים? מה אומרים על קולו החזק שנגע בכל לב? הקול שנתן פקודה, שזעף, שרגש, שלחש? מה אומרים על הליכתו התמירה, הבוטחת והאיתנה? על ידיו החזקות, הידיים שאחזו בנשק, הידיים שלחמו באש, ידיים שהובילו חיילים צעירים בדרכם, שכיסו בלילה קר חייל בשמיכה שנפלה, שתקנו חור באוהל בלילה גשום כדי שפקודיו לא ירטבו, ידיים שחיבקו בכל כוחם. מה אומרים על בחור בן 20 שחלם ואהב ונשם, שהיה גדוש תוכניות לטור עולם, להקים משפחה, לשחק עם בנו בגינה, שרצה לחיות, לא להתאמן באדמה? מה אומרים על עיניים כחולות, יפות ונבנות של בחור בן 20? רק מנסים לחשוב מה ראו עד הסוף המר, ומה הן רואות עכשיו. מה אומרים למשפחתו? מה אומרים להוריו השכולים של בחור בן 20? אב ואם של בנם בכורם, יקירם, אהובם, איבדו לעד. שלילותיהם לבנים, שכואבים את זה שנפל, זה שחלל. הדמעות ללא הפסקה מעיניהם זלגות, ליבם כואב, כאב פיזי עצום. הורים שבלילה אחד נשדדו על ידי השכול אשר רוקן מכיסם את השמחה שהייתה בהם. מה אומרים להם המתגעגעת בטירוף לגעת בבנה? מתגעגעת להריח, לנשק, לחבק. שחלמה לראותו מאושר, שבכל מאודה ציפתה לראותו תחת חופתו, לראות את ילדיו, נכדיה. והרי הוא, בנה בכורה, היה הראשון שהפך אותה להם, שהעניק לה את שם הכבוד, אמא. וביום הולדתה 40 כתב לה שתדע שהיא האמא הכי טובה בעולם, שאותה הוא אוהב, ואיחל לה שתהיה תמיד בריאה ומאושרת, שיהיה לה נחת מהרוב הגברי בבית. והוסיף ואמר שתמיד יהיו לך סיבות לחייך. ילדם בכורם של אם ואב, שבעל כורחו הפך למלאך. מה אומרים לאחיו השכולים של בחור בן 20?
מה אומרים כשמביטים בעיניהם ומשם משתקפים הכאב, פחד והידיעה כי את היקר להם מכל איבדו לעד. אחיו, עמרי ותומר, אשר אהבו והריצו אח בכור, שנקשרו אליו בעבותות של אהבה, שהלכו בדרכו וממנו למדו כיבוד אב ואם, למדו להיות בני אדם לפני הכל. מה אומרים לאחים שאיבדו את זה שעזר ותמך, נתן גב רחב עם ביטחון, ובנוסף לאחיהם איבדו משפחה שמחה ומאושרת. מה אומרים לחברות, לחברים? מה אומרים לפקודים אשר את דרכו ממשיכים? מה אומרים לנכדינו על הדוד שאיננו? הרי למרות שאיננו פיזית כאן, הוא נוכח מאוד בחיינו, והם אותו אף לא הכירו. אין מילים, רק דמעות. ממשיכה את דרכו, מביטה בכולם בעיניים מלאות ארז, ואומרת, לא ישכח.